שלום לכולכם, ברוכים הבאים. הן ואבון חוללתי, ובחטא יחמתני אימי. אומר דוד בספר תהילים, בפרק התשובה שלו על חטאו בבת שבע. במשפט זה נותן דוד הקשר לחטא. הסיפור עם בת שבע לא החל כאן. זהו סיפור ששורשיו עתיקים, שהרי אני בעצמי באתי לעולם בחטא. אין במקרא סיפור על חטא שמתחולל סביב לידתו של דוד, בכלל אין לנו תיאור ללידתו של דוד, אבל מדרש החכמים ממלא את החלל, והחכמים מספרים לנו הלילה לגמרי לא שגרתי, שבעקבותיו בא דוד לאוויר העולם. הסתכלות לאחור אל התמונה הגדולה של בית דוד, מראה שלא מדובר על אירוע חד פעמי, אלא מדובר על ריטואל שחוזר על עצמו. ארבע תחנות הן בתהליך ההתהוות של בית דוד, שלוש מהן שייכות לעבר הרחוק של דוד, השורשים, והן כתובות באופן ברור בפשוטו של מקרא, ואחת ביחס ללידת דוד בעצמו, והיא נמצאת כאמור במדרש החכמים. בשעה הקרובה אנחנו נערוך היכרות עם ארבעת הסיפורים, כולל הסיפור בתורה שבעל פה, וננסה לדלות, ננסה לזהות את המכנה המשותף שלהם. בצעד שני נצלול מעט יותר פנימה, כמה שהזמן יאפשר לנו, וננסה להבין מה ניתן ללמוד מכך, מהסיפורים האלה, על מלכות בית דוד, על החידוש שהביא דוד לעולם. טוב, אז ארבע תחנות, ואנחנו בראשונה, תחנה מספר אחת, מואב. מואב היא הערוגה שבה צמחה רות, רות המכונה על ידי החכמים, אימה של מלכות, האימא של המלכות. נקודת הראשית של הענף הזה, הקדוש ברוך הוא הופך את סדום, לוט ומשפחתו נמלטים מסדום, החורבן כמובן הוא חורבן גדול, הם באים אל מערה, ובתוך המערה, ובתוך החורבן, אנחנו שומעים את הבחירה פונה אל הצעירה, ואני מבקש מכם לפתוח בספר בראשית, פרק י"ט, פסוק למד א'. ותאמר הבחירה אל הצעירה, אבינו זקן, ואיש אין בארץ לבוא עלינו כדרך כל הארץ. לך נשקה את אבינו יין, ונשכבה עמו, ונחיה מאבינו זרע. אז אם כן, בנות לוט רואות חורבן, הסיפור לא הולך לשום מקום. אין איש בארץ לבוא עלינו, בואי נחיה זרע. איך עושים את זה? אז לילה הבוגרת, ונולד מואב, לילה צעירה ונולד עמון. כאמור, מהסיפור הזה, לימים צומחת רות, אימה של מלכות שבאה ממואב. תחנה מספר 2. ליהודה, יהודה בנו של יעקב, אחד מ-12 השבטים, ליהודה שלושה בנים, ער, עונן ושלה. ער נושא תמר לאישה ומת. עונן נושא ומת. אומר יהודה, אין לי עוד. זה הבן האחרון. אישה קטלנית היא בלשון התלמוד, והוא אומר לה, שבי אלמנה בית אביך, עד יגדל שלה. אבל אנחנו יודעים, והמקרא מספר שהוא לא מתכנן בעצם לתת, הוא רק דוחה אותה. והיא רואה שהיא נדחית, והיא רואה שגדל שלה, והיא לא ניתנה לו לאישה, והיא קמה ועושה מעשה. ומהו המעשה? בואו נפתח את הפסוקים בספר בראשית, בפרק למד ח', פסוק תתוון. ויראה יהודה ויחשבה לזונה כי חיסתה פניה. אני אגיד כמה מילים על ההקשר. יהודה בעצם מתה אשתו של יהודה, והוא מתנחם ממנה, והוא הולך אל רעהו הדולמי, היה לו רע הדולמי, הגוזז את צונו, ובדרך מחכה לו תמר. ויראה יהודה ויחשבה לזונה כי חיסתה פניה, וית אליה אל הדרך, ויאמר הבה נעבור אלייך, כי לא ידע כי חלתו היא. אני קורא בפסוק תתוו, קראתי. ותאמר, מה תיתן לי כי תבוא אליי? ויאמר, אנוכי השלח, גדי עזי מן הצאן, אבל כמובן אין לו כרגע. ואז היא ממשיכה ושואלת, ותאמר, אם תיתן ערבון עד שולחיך, זאת אומרת, את זה אני אקבל בשלב מאוחר יותר, אבל מה אתה נותן בינתיים? ויאמר, מה הערבון אשר אתן לך? אין לי מה לתת. אומרת לו, ותאמר חותמך ופתילך ומתך אשר בידיך. במונחים של היום, תן לי את תעודת הזהות שלך.
וואו, ויתן לה, ויבוא אליה, ותר לו. יהודה נותן, וכרגע הדברים האישיים שלו, החותמת שהשם שלו נמצא שם, נמצא אצל אישה זונה. בכל אופן, כן, אחרי שהוא נתן, מתברר, והשמועה אומרת, זנתה תמר קלתך, נגזר עליה הדין לשריפה, הוציאוה ותשרף, היא מוצאת והיא שלחה אל חמיה לאמור, לאיש אשר אלה לא אנוכי הרע. הקרנה, למי החותמת והפתילים? היא שולחת שליח, והקרנה והסיפור המוכר, אומר יהודה, צדקה ממני. אני לא בסדר, על כן לא נתתי על השאלה בני, ומהסיפור הזה נולד פרץ וזרח, שני תאומים, ומהסיפור הזה בא פרץ לעולם, ופרץ זה הענף שלימים דוד המלך הוא בא ממנו. אז אם כן, יש לנו כרגע שתי תמונות, שני סיפורים, כל אחד במקום אחר לגמרי, אחד אצל לוט ונולד מואב, אחד בשבט יהודה עם יהודה בעצמו ונולד פרץ, ועכשיו נשים לב למכנה המשותף בין שני הסיפורים. בשני הסיפורים, קודם כל, אנחנו רואים חורבן וחוסר המשכיות. החורבן הוא בסדום, ברור, הקדוש ברוך הוא הופך את סדום, ובתוך הסיפור הזה, בנות לוט רואות שהעולם חרב ואיש אין בארץ לבוא עלינו, והעולם נגמר. אז אם העולם נגמר, בוא נחיה זרע, נציל משהו. זוהי התחושה שנמצאים בה, אבל זה מעבר לתחושה. ובמשפחת יהודה, סוג של חורבן וחוסר המשכיות, שהרי מת ער, מת עונן, רגע ונשאר אחד, והאחרון הזה, אם אני נותן אותו לה, אז הכל נגמר. יש פה את החורבן, חוסר המשכיות, ובתוך הסיפור הזה אנחנו רואים את בנות לוט יוזמות ועושות מעשה, גורמות לאבא לשכב אימן, וכך נפרץ בעצם מעגל החיים שנחסם, ואותו דבר תמר. תמר עומדת עליהם הדרך ואומרת, זה לא הולך לשום מקום, והיא פורצת את מעגל החיים שנחסם. בשני הסיפורים אנחנו רואים קווים אדומים ברורים, זה לא כך אמור להיות. זאת אומרת, בנות עם אבא, זה לא עובר, זה גילוי עריות מהחמורים ביותר, אבל זה מה שהן עושות. וגם הקלה עם החמיה, גם זה לא משובח, גם זה חציית קווים קצת פחות חמור, אבל בכל אופן גם זה נמצא כאן. ובעקבות שני הסיפורים האלה אנחנו רואים מואב מצד אחד, ומצד שני את שבט יהודה, משפחת פרץ, והנה בא מלכות לעולם, שני הענפים הראשונים. שני הענפים האלה, כמו שאמרתי, כל אחד נמצא במקום אחר, והתחנה השלישית היא במגילת רות. במגילת רות אנחנו רואים איך שני הענפים האלה נפגשים. הימים הם ימי שפוט השופטים, אנחנו נמצאים אחרי הכניסה לארץ, ספר יהושע, שפוט השופטים, ועוד רגע אנחנו נראה סיפור שבמהלכו בעצם מואב מצד אחד ופרץ מצד שני נפגשים ונולד משהו לחיבור הזה. שני ענפים הרחוקים מתחברים. בואו נראה איך הדבר הזה קרה. אז אם כן, אנחנו בתקופת ספר שופטים, ואלימלך, שהוא מזרעו של פרץ, הוא יורד למואב. הרעה פוקדת את המשפחה, אלימלך מת, הבנים מתבוללים, וגם הם מתים, ונשארת האישה משני ילדיה ומאישה, עם שתי קלות מואביות. אוי, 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 אוי. לאן הסיפור הזה הולך? לשום מקום. חורבן במלוא מובן המילה. זה מה שקורה. והנה אנחנו בתוך הסיפור הזה רואים איך נעמי קמה ועולה והולכת, בעצם חוזרת לארץ יהודה. ובתוך הסיפור הזה של ארץ יהודה נמצאת פה כרגע אישה מבוגרת, בלי עתיד, מת הבעל שלה, מתו הילדים. יש לה קלה, אבל הקלה הזאת הוא מאוביה, ולאן זה הולך? זה לא הולך לשום מקום. זה לא... העוד לי בנים במאי, כשהיא ניסתה לשכנע את שני האנשים לא לבוא, את רות ואורפה, עוד לי בנים במאי, אין לי בנים במאי, אז זה לא הולך לשום מקום, ולא יהיה מי שיתחתן, תחזרו למואב. טוב, כולנו מכירים את הדבקות הגדולה של רות בחמותה, ובכל אופן חזרו לארץ יהודה. והנה בתוך הסיפור הזה עומדת נעמי, מסתכלת ואומרת, וואו, קרוב לנו האיש מגואלנו. מי זה האיש? בועז. רגע, בועז? בועז הוא אדם מבוגר, אדם חשוב. לפי חז"ל הוא היה אחד מהשופטים. זאת אומרת, אתה מדבר על הבועז הזה והנערה המואביה הזאת
שמסמלת את ההתבוללות של המשפחה שנמצאת ובאה מתרבות אחרת לגמרי, זה בלתי אפשרי. נכון, זה בלתי אפשרי. ובאמת אף אחד לא חושב על הדבר הזה חוץ מנעמי, גם בועז שנמצא לא מעלה על דעתו שהדבר הזה אפשרי, וגם רות, מי שקורא את הפסוקים רואה אחרי הצעה, היא לא מעלה בדעתה שהדבר הזה הוא אי אפשרי. אבל אל המקום הזה הולכת נעמי, וכמו שעוד רגע אנחנו נקרא בפסוקים, אנחנו נראה שהיא קמה ומסמנת יעד בלתי אפשרי, יעד שהוא הרחק מכל גבול אפשרי, והיא הולכת לשם. ואני קורא יחד איתכם במגילת רות, תפתחו בפנים, פרק ג' פסוק ו'. ותרד הגורן, ותעש ככל אשר ציוותה חמותה. זאת אומרת, עושה את כל מה שציוותה חמותה, ויוכל בועז וישת ויטב ליבו, ויבוא לשכב בקצה הרמה, ותבוא בלט ותגל מרגלותיו ותשכב. שימו לב, הוא הלך לישון, יש פה סיפור של גורן, יש פה עבודה בגורן, אולי עד מאוחר בלילה, והוא הולך לישון ותגל מרגלותיו, מרגלות רגליו, ותשכב. ויהי בחצי הלילה, ויחרד האיש, וילפת, והנה אישה שוכבת מרגלותיו. הוא נבהל. ויאמר, מי את? ותאמר, אנוכי רות אמתך, ופרסת כנפיך על אמתך כי גואל אתה. וואו. שימו לב, יש כאן חצייה גדולה מאוד של קווים, ויחד עם זה, אם אנחנו משווים את הסיפורים, אז אנחנו רואים את ההבדל. אין פה שכיבה, יש פה איזו תביעה להמשכיות. פרסת כנפיך על אמתך, מהמקום הזה צומחת חתונה אחרי זה, ומהמקום הזה נולדים ילדים, ומהמקום הזה נפרץ המעגל, אבל בכל אופן הוא נעשה, הכל נעשה פה בצורה עדינה יותר מהסיפורים הקודמים. אבל אם אנחנו מתבוננים בארבעת הרכיבים שתיארנו, ארבעת הרכיבים האלה קיימים ושרירים גם במקום הזה. אז בואו נמנה אותם. קודם כל, מתואר פה סוג של חורבן וחוסר המשכיות. אנחנו רואים את אלימלך שמשלם בחייו על הירידה הזאת, אנחנו רואים את בניו, את ההתבוללות, ובעצם נשארות שתי נשים באיזה מצב שלא מוביל לשום מקום. והנה מתברר שיש איש מבוגר בבית לחם, מה הקשר? אז החורבן הוא חורבן גדול, והנה קמה נעמי ונדלק לה, קרוב לנו האיש מגואלנו, אחרי שהיא מספרת לה מי זה, קרוב לנו האיש מגואלנו. תקראו את הפסוקים שם בהתחלה, נעמי לא מבינה, רות לא מבינה על מה מדובר, אבל אני כרגע אניח לפסוקים האלה. אז אם כן, קמה נעמי מצרפת אליה את רות, והם שתיהן יחדיו קמות ועושות מעשה. קמות ועושות מעשה, ובעצם מעשה נועז שפורץ את מעגל החיים שנחסם. מבחינת חציית קווים אדומים, שימו לב להמתקה השיטתית. בציור הראשון זה היה בנות עם אבא, בציור השני הקלה עם חמיה, כבר עדין יותר, ובציור הזה איש גדול ומבוגר עם נערה מואביה, גם לא מעשה ממש של התייחדות, הכל הוא עדין יותר, אבל אנחנו רואים העיקרון הוא אותו עיקרון, המבנה הרוחני, רק יש כפי שאמרתי איזשהו ציר של המתקה, ומהמקום הזה אנחנו רואים את החיבור בין פרץ מצד אחד לבין מואב מצד שני, רות המואביה, ומהמקום הזה עובד הוליד את ישי וישי הוליד את דוד. עד כמה הסיפורים קשורים זה לזה, אנחנו נוכל ללמוד מברכתם של אנשי בית לחם. אני פותח יחד איתכם את רות פרק ד' פסוק י"ב, ויש פה פסוק פלאי שממש קשור לנושא שאנחנו מדברים עליו. אז אם כן, יש נישואין ויש חיבור, ושניהם ביחד, רות מצד אחד, בועז מצד שני, והנה מברכים אותם. ובפסוק י"ב בפרק ד', ויהי ביתך כבית פרץ אשר ילדה תמר ליהודה, מן הזרע אשר ייתן אדוני לך מן הנערה הזאת. אני שואל, מה זה הברכה הזאת? למה היא קשורה? אז התשובה היא פשוטה. בית לחם מותחת קו בין שני הסיפורים. כולם מכירים את הסיפור ההוא, הסיפור הכל כך לא פשוט של הקלה עם חמיה שהביא את פרץ לעולם, ואת הסיפור הזה אבל אנחנו כבר הקלנו, אנחנו חלק מהסיפור הזה. שבט יהודה קיבל אותו, וזה חלק מהסיפור של השבט, חלק מיהודו של השבט אולי,
הזהות שלו. בכל אופן, זה הסיפור ההוא. ויהי ביתך כבית פרץ, במילים אחרות, כמו שעל פרץ אין עוררין, ועם ישראל קיבל את פרץ לתוך התמונה, אז כך גם הילד שיוולד מהסיפור הזה, שהוא כאילו דומה, הפער הזה בין האיש החשוב הזה מבית לחם לבין הנערה המואבייה, הדרך שבה הסיפור הזה נעשה בגורן, זה בסדר. בית לחם מכשירה. טוב, אז אם כן הם התחברו לנו, אבל אנחנו עדיין רחוקים. עובד הוליד את אישה, אישה הוליד את דוד, רחוקים שני דורות מדוד, והנה באים החכמים ומזמנים לנו סיפור נוסף, והפעם הסיפור הוא בתורה שבעל פה. אז יש לכם אותו בדפים, אתם מוזמנים לפתוח את הדף. הסיפור הזה, אני כבר אומר, הוא שונה. יש בו רכיבים נוספים, ואני אתייחס אליהם בהמשך, אבל יחד עם זאת אפשר לראות איזשהו ציר משותף, והמכנה המשותף שתיארנו אותו בווריאציה כזו או אחרת, הוא נמצא גם פה, ולכן אני מביא אותו. אז אם כן, הן באבון חוללתי, הפסוק שפתחתי בו את דבריי, הפסוק של דוד בספר תהילים, אז עליו דורשים החכמים בילקוט המחירי. ישי פרש מאשתו 3 שנים. 3 שנים התרחק ממנו. לאחר 3 שנים היה לו שפחה נאה ונתאבה לה. אמר לה, ביתי, תתקני עצמך לילה, כדי שתיכנסי איתי בגט שחרור. כך הוא מזמין אותה. גט שחרור, הכוונה, גט שחרור לשפחה כנענית. היא שפחה כנענית, היא לא יהודיה. אבל יש לה מעמד ביניים, ואחרי גט שחרור היא חוזרת להיות יהודיה, ובמילים אחרות הוא בעצם אומר, תיכנסי איתי בגט שחרור ואת תהפכי להיות הגבירה. אנחנו פה רואים משהו שעוד רגע, עוד קצת, עוד מעט, אנחנו קוראים את אגדות החורבן במסכת גיטין, אז הוא בעצם מתכנן להחליף בין הגבירה לבין השפחה. זאת אומרת, תיכנסי איתי בגט שחרור, תתקני את עצמך הלילה, ואתי אחרי זה במעמד חשוב, הוא מנסה, רוצה לקדם את מעמדה באותו מקום שבו כבר פרש מאשתו 3 שנים. הלכה השפחה ואמרה לגבירתה, הולכת השפחה, הצילי עצמך ונפש אדוני מן הגיהנום. אתם שניכם הולכים לגיהנום. אמרה לה, מה טעם? סך עלה את הכל. אמרה לה, ביתי, מה אעשה שהיום 3 שנים לא נגע בי? מה אני יכולה לעשות בחוסר אונים, היא משיבה. אמרה לה, לכי תקני עצמך, ואף אני, וכך עשתה. לערב עמדה השפחה וחיבת את הנר, זאת אומרת, היא הייתה בתוך החדר השפחה, ואחרי זה חיבתה את הנר, באה לסגור את הדלת, ונכנסה הגבירה ויצאה היא, החליפו. אז אם כן, מי בפנים עכשיו? אשתו בקדושה ובטהרה. עשתה אמו כל הלילה, ונתעברה מדוד, ומתוך אהבתו על אותה שפחה יצא דוד אדום מבין אחיו. ביקשו בניה להורגה ואת בנה דוד, כיוון שראו שהוא אדום. מאיפה הגיע הדבר הזה? לא קשור לשום דבר. אמר להם ישי, הניחו לו, ויהיה לנו משועבד ורואה. והיה הדבר תמון עד 28 שנה. זאת אומרת, 28 שנה לא יודעים בעצם, חושבים שדוד הוא ממזר. כיוון שאמר לו הקדוש ברוך הוא לשמואל, לך ואשלחך אל ישי בית הלחמי, ואמר לו ישי, עוד שער הקטן והנה רואה בצון, זה דוד שלא... לא הביאו אותו בשלב הראשון וניסו לדחות ולדחות. ויעבר ישי את שבעת בניו, הפסוק אומר. זאת אומרת, יש פה איזה ניסיון לדחות. אבל יחד עם זאת, כיוון שבא, התחיל השמן מבצבץ ועולה. אמר לו הקדוש ברוך הוא לשמואל, קום משחהו כי זהו, פינה השמן על ראשו, ונקרש כאבנים טובות ומרגליות. וישי ובניו היו עומדים ברטט ובאימה. אמרו לו, בא שמואל אלא לבזותנו, ולהודיע לישראל שיש לנו בן פסול. ואימו של דוד שמחה מבפנים ועצבה מבחוץ, כיוון שנטל כוס ישועות, שמחו כולם. טוב, הסיפור הזה הוא מארץ הסיפורים. יש פה סיפור קשה, יש בו הרבה היבטים, ואנחנו כמובן לא נוכל להתייחס להרבה דברים שקיימים בסיפור. יחד עם זאת, אני רוצה... שני דברים כן להתייחס. קודם כל, כמובן, לזהות את ארבעת הרכיבים שלנו, לראות את המכנה המשותף, איך הדבר הזה קשור לסיפור של בית דוד, כשנשים קמות ועושות מעשה, איפה הדבר הזה נמצא פה, ואולי עוד הערה ביחס למדרש. אז קודם כל, ישי פורש מאשתו 3 שנים,
ויש פה ייאוש, ייאוש מחיי הנישואים, ייאוש שבעצם מביא אותו לעשות את הצעד החורבן, אפשר להגיד, צעד של חורבן, להחליף את ה... הוא מתרחק מאשתו ובעצם מקדם את השפחה, זה מצב של חורבן לבית. הצילי נפשך ונפש אדונך מן הגיהנום, זה מצב של גיהנום, מצב של חורבן, וגם סוג מסוים של חוסר המשכיות בעצם בתוך הסיפור הזה, כמובן עם ההבדלי. אנחנו פוגשים כאן שפחה שמתעלה על עצמה, היא הרי יכלה לזכות פה בטוב שבטוב, היא עכשיו משפרת עמדה, אבל היא לא משפרת עמדה, לכי והצילי נפשך ונפש אדונך מן הגיהנום, והיא רוקמת תוכנית, והיא זו שעומדת אחרי הקלעי, והיא זו שבעצם מובילה את כל הסיפור. יש לה את הרעיון, תתקיני עצמך, והיא מתקינה עצמה, ואת החיבור, את כל, כל הסיפור זה בעצם הובלה שלה. אז אם כן, אישה קמה ומחלצת את המציאות הזאת מתוך המקום שאליה היא נקלעה. חציית קווים היא שונה, זה לא חציית קווים של גילוי עריות או סיפורים מהסוג הזה, אבל בהחלט המעורבות שלה, התכנון שלה, ליצור מצב שאישי חושב שהוא מתייחד עם אישה אחת ובעצם הוא מתייחד עם אישה אחרת, הסיכון שיש בדבר הזה, בוודאי שיש פה חצייה של קווים אדומים, וכאן בסיפור שלנו לא פחות ולא, כן, לא פחות מאשר דוד מלך ישראל בא לעולם. זה לא הרבה דורות לפני, דוד מלך ישראל, הן באבון חוללתי, אומר המדרש, זה הסיפור. אז דבר ראשון, איזשהו משפט שלא זה הזמן לטפל ולעסוק בו, אבל רק לומר אותו, שמדרשי החכמים זה דבר מאוד רציני, מאוד מאוד. יחד עם זאת, זה לא תיאור שמתחרה עם פשוטו של מקרא או עם הסיפור ההיסטורי כפי שהוא. זה מדרש שחכמים בעצם סיפרו כדי להביע אולי את הרעיונות העמוקים ביותר בפסוקים, אבל אין פה איזשהו סיפור שאני עכשיו לוקח עליו אחריות ואומר, כך בא דוד לעולם, והופך את זה להיות חלק מן ההיסטוריה. מדרשים, אפשר לראות בהרבה מדרשים שמרחיקים לכת ונאמרים בהם דברים שלא ייתכנו, אבל גם במקום שהדבר הזה ייתכן, אם כי פה זה על הגבול, אפשר לומר, אבל גם במקום שהדבר הזה ייתכן, נקודת המוצא, כפי שאני רוצה לומר אותה, זה שהסיפור הוא לא היסטוריה, זה עולם של רעיונות. תחת הכותרת הזאת, המדרש הזה שונה, כמו שאמרתי, מהמוטיבים האחרים שראינו בשלושת הסיפורים, ואני רוצה להגיד מהי המשמעות בשוני הזה. למיטב הבנתי, המשחק הזה, המדרש הזה משחק בעוד מגרש. הוא משחק במגרש נוסף, והוא מתייחס אליו, ואני רוצה בקצרה. הוא מתייחס לשאלה, דוד, האיש הזה, הוא אדמוני. אדמוניות זה מידה של יכולת להילחם, לשבור. זה מידה של כוח גדול, מידה של כן, עשייה גדולה, פריצה, שפיכות דמים. אנחנו רואים גם אצל עשיו את האדמוניות, יש בה את היכולת לשבור את העולם, אם צריך כמובן. אז זה האדמוני. מצד שני הוא יפה עיניים. זה לא מתחבר, זה משהו אחר לגמרי. יפה עיניים זה הרמוניה, זה משהו מחובר. קלה שעיני הנאות אינה טעונה בדיקה, כי אתה יודע שזה טוב, העיניים הנאות מספרות את הסיפור הפנימי, אז הסיפור הפנימי הוא מחובר. אז רגע, יפה עיניים, אדמוני. והתיאור השלישי, וטוב רואי, טוב רואי, יש מי שאומר, הוא רואה טוב, מסתכל ומייצר טוב סביבו, או טוב לרואה אותו. כמו שאומר דוד בעצמו בספר תהילים, יראיך יראוני וישמחו, מי שרואה אותי שמח, אני מציף טוב סביב האנשים שלי. אבל זה אותו דבר, או באופן אקטיבי או באופן שקשור לעצם נוכחותו, שלושת התכונות האלה. בא המדרש, ולמיטב הבנתי, זה מגרש נוסף שהמדרש הזה משחק בו, בא המדרש ובעצם אומר, הנה הסיפור שבו אתה יכול לראות איך באו לעולם שלוש תכונות כל כך רחוקות באיזשהו סיפור שלכל אחת מהם יש את המקום. אז הצלע המפורשת במדרש, עשתה עמו כל הלילה. אתה שואל, דוד, איך אתה אדמוני? מאיפה באה האדמוניות הזאת? עשתה עמו כל הלילה, ונתעברה מדוד. ומתוך אהבתו על אותה שפחה, יצא דוד אדום מבינך. זאת אומרת, התיאור הזה הוא תיאור של יצרים גדולים שהיו בלילה, ומתוך אהבתו לאותה אישה, יצא דוד אדמוני, היצריות הגדולה, הכוח הגדול, תנועת הנפש שהיה נתון באישה, זה מה שהביא לעולם את האדמוניות.
זה מצד אחד. רגע, ומאיפה בא יפה עיניים? אז זה מתבקש, אנחנו רואים בסוף הסיפור שאימו שמחה מבפנים והצבע מבחוץ. אבל יפה עיניים זה הרמוניה, זה החיבורים, זה הפנים המתוקן, ומבחינת אשתו של ישי, הלילה זה היה בקדושה ובתארה, מבחינת, הייתי אומר, אם הסיפור של ישי בלילה הזה, בעת יצירתו של דוד, הביא את מידת האדמוניות, הרי שהיא מביאה את היפה עיניים, את הטוב, את התום, את העמדה הפנימית הטובה שבה היא נתונה, זה הצלע השנייה, והצלע השלישית, וטוב רואי. טוב רואי זה רואה טוב, זה מתקן את העולם, זה קם ועושה מעשה. אולי זה איזשהו מיזוג בין שניהם, וזהו חלקה כמובן של השפחה הכנענית, שהיא זו שמייצרת פה את הכל, היא זו שמבטרת על מקומה, היא זו שבאה להציל אותם מן הגיהנום, והיא זו שרוקמת את התוכנית ומביאה אותה לאן שמביאה. אז אם כן, שלוש תכונות, והמדרש משחק בהם, אבל המדרש נמצא גם במגרש, אל הן באבון חוללתי, כמו שאמרתי, והסיפורים הקשורים וארבעת הסיפורים. טוב, נלך כעת צעד אחד פנימה, אחרי התיאור של ארבעת הסיפורים, ובעצם נאמר את הדבר הבא. אכן יש כאן חורבן, אכן יש כאן חוסר המשכיות מצד אחד, אבל החורבן וחוסר ההמשכיות הוא בעולם של האיש. הוא בנקודת מבטו של האיש, עוד מעט נראה, בכל ארבעת הסיפורים. בנקודת המבט של האישה זה סיפור אחר. היא לא נמצאת במקום של הייאוש והחורבן, היא נמצאת במקום של לחלץ, להיחלץ ממנו, לעשות מעשה, לקום, לשרוד, להניע את המציאות קדימה, והיא נמצאת במקום אחר. הייתי אומר שבארבעת הסיפורים האלה אנחנו רואים עולם של איש שהולך ומגיע למבוי סתום. הדרך ללא מוצא מנקודת מבטו של האיש, אבל באותו מקום שהאיש נתון בדרך ללא מוצא, קמה האישה ומחלצת את הסיפור מן המבוך שבו הוא נתון. אז אם כן, אנחנו עכשיו נחזור לארבעת הסיפורים, נלך לארבעת הרכיבים האלה, אבל נצבע אותם מחדש. נצבע אותם בצבע של איש ואישה. ובעצם נראה שכל ארבעת הסיפורים האלה, יש, הייתי אומר, איזשהו ציר פנימי בתוכם. יש פה בריח שמבריח מן הקצה אל הקצה ומעמיד פה נושא. מה קורה לאיש במצב שעליו מדובר ומה קורה לאישה, והאיש, כמו שאמרנו, מגיע למבוי הסתום, ואילו כלים של אישה שורדים ונעים קדימה. אז בואו נחזור לארבעת הסיפורים, נפשיל שרבולים ונראה אותם. אז אנחנו מתחילים בראשית בפרק י"ט, אתם מוזמנים לקרוא יחד איתי, החל מפסוק ט"ז. הקדוש ברוך הוא מחריב את סדום, התיאורים נמצאים לפני כן בפסוקים, והנה מנסים לחלץ, האנשים, המלאכים מנסים לחלץ את לוט, אבל לוט לא נחלץ. ואני קורא בפסוק ט"ז, והתמהמה ויחזיקו האנשים בידו, וביד אשתו וביד שתי בנותיו, בחמלת אדוני עליו. זאת אומרת, הוא רוצה להישאר, ויוציאו ויניחו מחוץ לעיר, צריך להוציא אותו, הוא לא יוצא לעצמו. ויהי כי הוציאם אותם החוצה, ויאמר ימלט אל נפשך, אל תבט אחריך. מזהירים אותו לא להסתכל אחורה, כי מעצמו הוא הסתכל אחורה, הוא היה נשאר והוא היה מסתכל. ואז הוא פונה אליהם בפסוק י"ח, ויאמר לוט עליהם, אל נא אדוני, אל תיקחו אותי רחוק מדי, אין לו כוח בעצם לברוח, ואנוכי הננה מצב דך חן בעיניך ותגדל חסדך וכו', ואנוכי לא אוכל להימלא את הארה, לא יכול להימלא את הארה, זה גבוה מדי. פן תדבקני הרעה ואמרתי, אם אני אצטרך ללכת לארה, אני לא אגיע ויהיה לא טוב. אם עלתנה שמה למצער, אז אני רוצה את צוהר, תנו לי להיות בצוהר. נותנים לו להיות בצוהר, בפסוק כ"ג, השמש יצאה על הארץ ולוט בא צוהרה. אחרי זה בפסוק כ"ו, ותבט אשתו אחריו, האישה פה והאיש היא אשתו, היא לא עומדת בפני עצמה, לא עליה אנחנו מדברים כגורם נשי, זה הבנות שעוד מעט נראה אותן, אבל בכל אופן, בפסוק למד, ויה לוט מצוהר וישב בהר ושתי בנותיו אמו, כי ירא לשבת בצוהר, הוא מפחד, וישב במערה ושתי בנותיו. אז אם כן, לוט נמצא באיזשהו
מצב של דעיכה, איזשהו מצב של פחד, הוא קשור בעצם למה שקורה שם, הוא לא נמצא במקום אחר, והוא בסופו של דבר מתבצר במערה. והנה בתוך המערה, בנקודה הנמוכה הזאת, כשהבנות מקבלות את השדר מאבא, וואו, העולם חרב, ואני חלק מהחורבן, טוב, אז הנה, אנחנו עכשיו יורדים למערה ומתחבים. ותאמר הבכירה, פסוק למד א' אל הצעירה, אבינו זקן ואיש אין בארץ לבוא עלינו כדרך כל הארץ. אבא זקן. רגע, מה הן רוצות? האם הן רוצות זרע? לא, זה לא הסיפור, שימו לב. איש אין בארץ לבוא עלינו כדרך כל הארץ. יש פה כוחות חיים שמבקשים ביטוי, ובפסוק הזה לא נזכר הזרע, לא נזכר ההמשכיות, זה לא, מה יהיה על העולם? זה לא הסיפור. עוד רגע תראו שזה גם הסיפור, אבל זה לא נקודת המוצא. נקודת המוצא, הייתי קורא לזה כוחות חיים שמבקשים ביטוי, או אפילו יצר של חיים. זה השלב הראשון. ותשכנה את אביהם, או סליחה, לך, פסוק למד ב', לך נשקה את אבינו יין, ונשכבה עמו, ונחיה מאבינו זרע. טוב, הצעד ברגע שהוא הולך למקום הפרקטי, אז זה כולל גם את הזרע, ובעצם יש פה, הייתי אומר, יצירת חיים, וגם יצירת חיים, יצירת המשכיות, נחיה מאבינו זרע, זאת אומרת, אבא לא הולך לשום מקום, אז אנחנו נחיה ממנו זרע, יש פה את המימד של יצירת החיים. מי שיש לו ספק בדבר הזה, אז הוא יצטרך להשיב על העובדה מדוע שבע פעמים מופיע הביטוי לשכב ומתאר עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אם הסיפור זה רק סיפור של לחיות זרע, איזה משהו שכל כולו טהור באיזושהי מחשבה מופשטת כזאת, אנחנו רוצים לחיות זרע כי העולם חרב, הוא יתקשה בעצם להבין מדוע הדברים האלה חוזרים עוד פעם ונשכבה עמו. ותשכב את אביה, ולא ידע בשכבה ובקימה, בואי שכבי עמו ונחיה מאבינו זרע, ותשכב עמו ולא ידע בשכבה ובקימה. שבע פעמים התיאור חוזר על עצמו, ובעצם יש פה שני מוטיבים, אני לא מוריד חלקו של אף אחד, אבל יש פה גם יצירת חיים וגם כוחות חיים, יצר של חיים. טוב, אגב, איך חז"ל רואים את הסיפור הזה של בנות לוט? אז באמת יש מדרש שמעלה בצורה מעניינת, אומר, ונחיה מאבינו זרע, אין כתוב כאן אלא זרע, להיות זרע בעולם. זאת אומרת, בן אין כתוב כאן, סליחה, לא כתוב בן, נחיה מאבינו בן, אלא זרע. ואז זרע בעולם זה להציל את האנושות. זה הצד האחד. דבר אחר זה מלך המשיח שבא מרות המואביה. נחיה מאבינו זרע, זה בעצם תנועה, הייתי אומר, של חיים אולי. של מלך המשיח יצא מפה, זאת אומרת ש... אולי כוחות חיים, לגאול את העולם, שבעצם המעשה שלהם הוא מעשה של גאולה. אם כן, מהסיפור הזה, כמו שאמרנו, בא מואב לעולם. מואב זה מאב, זה בוטה, זה חזק, זה אידיאולוגיה. והצעירה, המון, כבר מתארים את העם, יש משהו רך יותר, משהו פחות בוטה. ושימו לב, אנחנו המשכנו, המלכות שלנו הלכה דווקא למואב. לאידיאולוגיה, למי שלקח את הקצה, למי שהוביל את הסיפור הזה, מואב, זו האומה שממנה בסופו של דבר צומחת מלכות ישראל. אז אם אנחנו עכשיו הולכים לארבעת הרכיבים, אנחנו נוכל לראות אותם בפנים מעט שונות. אז אם כן, השלב הראשון זה לא סתם חורבן וחוסר המשכיות, זה חורבן וחוסר המשכיות בכולל, אבל לוט נמצא בתוך הסיפור הזה באובדן דרך. זאת אומרת, העולם שלו, העולם חרב וגם העולם שלו חרב. הוא לא יודע מה מקומו ביחס לסדום, הוא לא יודע מה מקומו ביחס לכל אחד מהמקומות, לצוהר, והוא יורד אל המערה ונחבא בתוך המערה באיזושהי עמדה של דעיכה. במקום שבו איש דועך, ובעצם חוסר אונים אפשר לומר, קמה אישה ועושה מעשה. יצר חיים, כמו שאמרנו בבנות לוט, איש בארץ לבוא עלינו כדרך כל הארץ, וגם יצר קיום להעמיד זרע, ויש פה תביעה של חיים. תביעה של חיים וגם איש לבוא עלינו, חז"ל לוקחים את זה למקום הטוב, לא למקום הפגום שבדבר הזה. אז אם כן, יש פה תביעת חיים של אישה במקום שאיש בעצם נמצא בייאוש. טוב, הם חוצות קווים, אבל החציית קווים היא לא איזשהו ערך שעומד בפני עצמו, איזה חוסר גבולות,
גם אולי זה קיים, אבל זה לא הנקודה, אלא חיים בכל מחיר. הם רוצות להעמיד חיים בעולם. רגע, איך אפשר להעמיד חיים? זה אבא שלכם. מה אפשר לעשות? אנחנו נעמיד חיים. זאת אומרת, יש פה איזה לקיחת אחריות שמוטל עלינו לפתור את הבעיה. רגע, אבל לא עליך המלאכה, יש פה מגבלות. אין מגבלות, מתגברים על המגבלות האלה. בכל מחיר. והבן, כפי שאמרנו, הוא בעצם בשורת המלכות שלנו, ואם עכשיו נקשור את זה, אז בעצם יש פה איזה היגיון בתוך המציאות הזאת. בשורת המלכות קשורה לתכונה הזאת של אישה, שבמקום שהמציאות נשברת, היא נחלצת, פועלת, עושה, מאמינה במציאות, מכילה את המציאות ולוקחת אותה לאיזשהו מקום. אנחנו הולכים עכשיו ליהודה ורואים שהסיפור, ריטואל, חוזר על עצמו. ועוד פעם, איש ואישה. בואו נבחן מהו מקומו של יהודה, ואני מפנה אותנו עוד פעם לפרק ל"ח בספר בראשית. הרקע לסיפור זה מכירת יוסף. מכירת יוסף, שכולנו יודעים את חלקו של יהודה במכירה, לכו ונמכרנו לישמעאלים וידנו אל תהי בו. ואחרי הסיפור הזה, וירד יהודה מאת אחיו. יהודה עשה את מה שעשה, הוא זה שהוביל את הסיפור, ובאיזשהו סוג של לקיחת אחריות מסוג מסוים, אחרי שאבא לא מתנחם ויורד אל בנו אבל שאולה והמשפחה מתפרקת, יהודה עוזב את המשפחה. אז אם כן, ויהי בעת ההוא, ויהי וירד יהודה מאת אחיו, עוזב את אחיו, עוזב את הביחד, וית עד איש הדולמי ושמו חירה. עכשיו אני רוצה לציין נקודות ציון שבהם רואים את הירידה, את הנפילה. וית עד איש הדולמי, מה זה וית? לא הליכה, אלא נטע מן הדרך, שר מן הדרך. וית עד איש הדולמי, התגלגל לאן שהתגלגל. ויר שם יהודה בת איש כנעני ושמו שוע, ויקחיה ויבוא אליה. איך קוראים לאישה? לא כתוב. למה לא כתוב? זה לא קשר פנימי. השם שלה הוא לא מספיק חשוב בעיניו כדי שיכתבו אותו. וואו. רגע, בת איש כנעני? יהודה, אתה לא יודע את מורשת אברהם שעברה דרך הבנים, לא תיקח אישה לבני מבנות הכנעני אשר אנוכי יושב בקרבו? אתה לא יודע את הדבר הזה? איך הלכת לבת כנעני? וחכמים במדרש לא חוסכים שבטה ממנו, ואני קורא במדרש תנחומה, וירד יהודה, זהו שכתב, שאמר הכתוב, בגדה יהודה ותועבה נעשתה בישראל. בגדה יהודה, תועבה נעשתה בישראל. ולהלן הוא אומר, הייתה יהודה לקודשו, וכאן הוא אומר, חילל יהודה ובעל בת נחר. אוי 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 אוי, יהודה, לאן אתה הגעת? וירד יהודה מאת אחיו, זוהי הכותרת של הפרק. ומי שקורא את הפרק, ואני אקח נקודות ציון, ויש מעבר למה שניקח, רואה שהסיפור הזה הוא הידרדרות, ירידה אחר ירידה אחר ירידה. כל כמה פסוקים עוד יורד, יורד, כאילו אין סוף לכמה ניתן לרדת. כולנו יודעים שאין סוף כמה אפשר ליפול, אבל אצל יהודה, תכף תראו, זה חלק מהסיפור. אז אם כן, זה הצלע הראשונה, הוא מתחתן איתה, ואז היא יולדת. שימו לב לתהליך מבין שלושת הבנים. ותר ותלת בן ויקרא את שמו ער. זאת אומרת, יש פה הריון, והוא קורא. יהודה מעורב. יפה. ותר עוד בפסוק ד', אני קורא. ותר עוד ותלת בן ותקרא את שמו עונן. יהודה, איפה אתה? הוא הפעם לא בעניין. היא קוראת. איך אני יודע שהוא לא בעניין? כי בשלב הבא הוא עוד פחות בעניין. אז אנחנו מבינים שזה קשור לאיזשהו תהליך. ותוסף עוד, ופה כבר אין הריון, אין את השלמות של התהליך. ותלד בן ותקרא את שמו שלה. שלה זה כמו של נעליך מעל רגליך, איזושהי התנתקות. ותקרא שמו ולא יהודה, לא קורה. ויהי בכזיב, מי היה בכזיב? אז פרשנים אומרים, יהודה היה בכזיב, בלידתה אותו, יהודה איפה אתה? הוא לא פה, קוראים לו שלה, ויהודה לא קורא, והוא לא נמצא כנראה במקום, ויש פה איזשהו תהליך של התנתקות. טוב, עובר דור, בדור הזה אנחנו רואים את ההתנתקות, נולדים השלושה, ובדור הבא אנחנו נראה את התוצאות בעצם של מה שהיה. אז אם כן, פסוק ו', ויקח יהודה אישה לער בכורו. ושמה תמר,
יהודה מעורב בנישואי הבנים, ושימו לב, הוא לוקח אישה. אז יש פה איזשהו ניסיון אולי לעצור את ההידרדרות, אבל מיד אחרי זה, ויהי ער בכור יהודה רע בעיני אדוני. וימיתהו אדוני. מי רע בעיני השם? בכור יהודה. מה זה אומר? זה לא הוא כשלעצמו, אלא בתור בכור יהודה, במילים אחרות, האחריות מוטלת עליך יהודה. זה סיפור שלך, ככה המקרא מספר לנו. אנחנו קוראים את הפסוקים ואומרים, וואו, בכור יהודה, רע בעיני השם. ויאמר יהודה לאונן, בוא אל אשת אחיך, הוא מנסה ליצור פה ערבות בדור הבא, וידע אונן כי לא יהיה הזרע, והוא לא נותן את הזרע. ושימו לב, יהודה שכל כך מורגל, כולנו מורגלים להתייחס אליו כמי שיודע לקחת אחריות, אנוכי ערבנו, אנחנו מכירים את הסיפור לפני כן, אנוכי ערבנו, הערבות שלוקח יהודה, לא מצליח להעביר את הערבות אל הדור הבא, ויש פה איזשהו חוסר, איזושהי נפילה, בדיוק בדבר שהוא אמור היה להיות חזק, וימת גם אותו, וירא, פסוק י', וירא בעיני אדוני אשר עשה, וימת גם אותו, זאת אומרת, גם הוא מת, הלשון גם זה מחבר אותנו לקודם, ובקודם זה בכור יהודה, אז בעצם יהודה, אתה בסיפור, הבנים שלך מתים, זה לא הבנים שלה, או לא, לא, לא האנשים שלה, לא הבעלים של תמר, אלא הבנים שלך. אבל יהודה מסתכל על המציאות ואומר, מת לי בן אחד, מת לי בן שני, אין לי יותר, האישה היא קטלנית בלשון החכמים בגמרא, ויאמר יהודה לתמר כלתו, שבי אלמנה בית אביך עד יגדל שלה בני. כי אמר פן ימות גם הוא כאחד. הוא מאבחן את הסיפור הזה, האישה הזאת היא בעייתית, היא קטלנית, אני לא יכול לתת, אין לי יותר מבן אחד. זוהי בעצם האמירה שלו. אנחנו קוראים את הפסוקים, אגב זה פריבילגיה למי שקורא את התנ"ך, שהוא מקבל איזושהי זווית כתוצאה מהצורה שהדברים כתובים, כי ברגע שכתוב וימות, ויהי ער בכור יהודה רע בעיני השם, וימת השם אותו, אז אנחנו אומרים, רגע, יהודה אתה השם, הנה זה כתוב מפורש, אבל יהודה לא רואה את הפסוקים. הוא לא לוקח אחריות ולא רואה את עצמו השם ובעצם מטיל עליה, וזה עצמו חלק מהסיפור, חלק מהבעיה פה. כי בעצם הוא לא יכול לתקן, הוא לא מבין לאן הוא הולך, כי בעצם הבעיה היא בך, יהודה, ואתה לא תיקנת, אז הבן השלישי שלך ילך, זה ברור, כי אתה לא נמצא במסלול של תיקון, ויש פה איזשהו מלכוד ביחס להבחנה שלו. טוב, ובסיפור הזה אנחנו רואים איך בעצם יהודה מאבחן ואומר, הסיפור הזה, האישה הזאת אישה קטלנית, שבי אלמנה בית אביך, עד יגדל שלה, שלה גדל והיא לא ניתנה, היא רואה ששום דבר לא זז. מה היא עושה? היא יודעת דבר אחד, אני בסדר, אני צודקת, אני לא חלק מהסיפור, זה לא הסיפור שלי, זה סיפור שלו. היא עומדת מן הצד ורואה את מה שראינו, וירד יהודה מאת אחיו, את כל שרשרת הירידות האלה, היא רואה אותם עומדת מן הצד, אבל היא בבעיה, כי הוא מאבחן, כמו שאמרנו, ביחס אליה, והנה היא קמה ועושה מעשה. מתה אשתו, וזה גם חלק מהסיפור, והוא הולך לרעהו הדולמי, אפשר לראות פה לגזוז את הצון, ובמקרא אפשר לראות שזה אירוע, אירוע חשוב, גזיזת הצון, אפשר לראות בכמה מקומות, זה אירוע חשוב. אז אם כן, הוא עושה דרכו לרעהו הדולמי, אחרי שמתה אשתו, ותמר מסתכלת על הסיפור ואומרת, אני אכיל לו מערה, מחכה לו, מבינה מה מצבו, ובתוך הסיפור הזה, ותסר בגדי אלמנותה, פסוק י' ותחס בצעיף, ותתעליו, יושבת בפתח עיניים, ויראה יהודה ויחשביה לזונה כי חיסתה פניה. היא מניחה שיהודה נמצא בתהליך של דרדור, ושזה יוביל לאן שזה הוביל. טוב, וית אליה יהודה אל הדרך, עוד פעם הלשון וית, התגלגל אליה, הגיע, לא היה צריך להיות פה, אבל התגלגל למקום הזה, והסיפור, כמו שראינו, שבעצם היא אומרת, מה תיתן לי? ערבון. הוא אומר, אין לי ערבון. הוא אומר, תן לי את החותמת והפתילים. אמרנו, תן לי תעודת הזהות שלך. סליחה, יש גבול. לא, לא, אין גבול. אין גבול לעמדה הזאת של יהודה, והוא נותן את החותמת, את הפתילים, את המטה, את הסימנים החשובים שלו, הוא מעביר אותם אליה. טוב, בתוך הסיפור הזה, אנחנו ממשיכים קדימה.
יהודה שומע שירה לזנונים, הוציאו ותישרף, רואים שהוא בעמדת השופט, והיא מוצאת, זאת אומרת, היא מוצאת, הכוונה כבר, הבערה התחילה, וכבר מוציאים אותה, והתהליך כבר נמצא בתנועה, והיא שולחת אליו, לאיש אשר לו, אלה אנוכי הרע, הקרנה למי החותמת והפתילי. את הדברים האלה היא שולחת, הייתי אומר בניסוח אחר, היא אומרת לו, אדוני השופט, זה אתה. אבל היא לא אומרת, אדוני השופט, זה אתה, וכבר העירו על כך פרשנים ומדרשים ועסקו בזה הרבה, שבעצם השליח הזה הוא אנונימי, והשליח כשאומר את המילים, הקרנה למי החותמת והפתילים, הוא לא אמור בדיוק להבין במה מדובר, הוא בעצם, היא נתנה לו בחירה חופשית לקחת את הדברים לאן שייקח. זאת אומרת, היא שלחה לו, אבל הוא יכול בצורה הכי פשוטה להגיד תודה רבה על האינפורמציה, נתנו לו את החותמת, את הפתילים, תודה רבה, שם אותם בכיס, ולא צריך לקחת אחריות, הוא לא היה אמור לקחת. ואני רוצה רגע אחד להיכנס לנעליים שלו ולהבין מה קרה פה. עומד יהודה ואומר, צדקה ממני כי על כן לא נתתיה לשאלה בני. ואני שואל, למה צדקה ממך? בואו ניכנס לתסריט אחר. הוא מקבל את החותמת והפתילים, אומר, וואו, זה את היית? ועכשיו הוא עושה את החשבון הכי פשוט. האישה הזאת הרגה לי בן אחד, הרגה לי בן שני, ועכשיו היא הורגת אותי. מה השתנה? הרי יש לך הבחנה שהאישה הזאת אישה קטלנית. אם אישה קטלנית, אז מה השתנה? אז אם היא קטלנית, אז היא עשתה עכשיו עוד צעד ועוד יותר דוחקת אותך, עוד יותר מפילה אותך, מרסקת אותך. עכשיו, בתור שופט, הבושה שיש פה, וגם הדבר בעצמו, הריון בצורה כזאת, וואו, אז בעצם יכולנו, ואם אנחנו מבינים שיש לו בחירה חופשית, לקחת את החותמת והפתילים, לקבל אותם, להגיד תודה לשליח, והוציאו ותישרף, היא כבר מוצאת. לא צריך לעשות שום דבר, התהליך כבר עובד, ומה שהוא צריך זה לעלות פעם בשנה לקברה ולבקש סליחה. לא צריך יותר. אבל אני שואל, מה השתנה? איך הגעת על כן לא נתתי לשאלה בני? צדקה ממני, אני טעיתי. אנחנו חוזרים עכשיו בעצם לתנועה שלה, למה שהיא, לדרך שהיא הולכת, או לבחירה שלה, ואני רוצה להגיד שלוש נקודות. מה בעצם עושה תמר? דבר ראשון, היא אומרת ליהודה, הנה אני הרע, אני לא אישה קטלנית, אני יולדת ואני יוצרת חיים, אתה תראה, אלה יהיו חיים בריאים. זוהי אמירה ראשונה, אינני קטלנית. אמירה שנייה שקשה לברוח ממנה, זה העובדה שבמאי נמצא הבן שלך. ואם אתה יהודה דואג להמשכיות, אתה דואג מה יהיה, העתיד וכן הלאה. אני מחזיקה פה, זה הבן שלך ויש לך המשכיות ואני נושאת אותה ברחמי וקשה להתעלם גם מהעובדה הזאת, עובדה קיומית חזקה בתוך הסיפור. אבל דומה שבלי הצלע השלישית לא יכולנו ללכת לשום מקום. והצלע השלישית היא המילים, הקרנה. למי החותמת והפתילים? המילים האלה, הקרנה למי החותמת והפתילים, מוכרות לנו. המילים האלה מוכרות לנו מפרשה קודמת, הן נמצאות פעמיים בכל המקרא. הקרנה. הקרנה הקטונת בנחי עם לב. אמרו האחים, כשיהודה הוא המוביל, אף על פי ששם הוא לא נזכר, אבל הקרנה הקטונת בנחי עם לו, אמרו האחים כשמביאים את הקטונת תבולה בדם. ומה הם התכוונו כשהם הביאו אותה תבולה בדם? קשה לו לראות פה איזושהי אמירה דוקרת, אמירה כואבת. יעקב, הקרנה, אתה מבין מדוע הבגד הזה תבול בדם? הרי הבגד הזה, ישראל אהב את יוסף מכל בניו, ועשה לו כתונת פסים. הבגד הזה הוא היה, וישנאו אותו אחיו ולא יכלו דברו לשלום אחרי הסיפור של הבגד. הבגד הזה הביא את השנאה בבית. במילים אחרות, הבנים באו לאבא ואמרו לו, הקרנה, באיזושהי משמעות נלווית, לא רק, הנה, קח את הבגד, לא רק קח את הבגד, הקרנה, תסתכל, תתבונן ותבין לאן הובלת אותנו, הובלת את המשפחה, ובמילים אחרות, כמו אומרת לו, קח אחריות, אבא, על מה שקרה. ככה אמרו לו בעצם הבנים. עכשיו, תמר שולחת אל יהודה,
ואומרת לו, הקרנה, למי החותמת והפתילים? אתה אומר שאני זיניתי הקרנה. אתה אומר שאני אשמה, שאני אישה קטלנית, שהבנים שלך בעצם מתו בגללי. הקרנה, החותמת והפתילים שלך, איפה הם נמצאים? אצל אישה זונה בדרך לרעהו הדולמי, שם נמצאים הסימנים החשובים שלך, ואתה עוד אומר שאני אשמה? הקרנה זו הזמנה בעצם לאחריות, הזמנה להתבונן, הזמנה סוג של מראה מול הפנים. יהודה, אתה חושב שאני אשמה במות הבנים שלך? אתה טועה. ובעצם אפשר לומר שהיא מסירה את הלוט, כמו מראה לו מול הפנים ואומרת לו, הסיפור הזה הוא שלך, קח עליו אחריות. והסיפור הזה הוא שלך, זה לא רק הקרנה, החותמת והפתילים שנתת אותם לאישה על הדרך. זה לא רק זה, זה שורה אחרונה לשרשרת של ירידה, של וירד יהודה מעת אחיו, ובעצם אפשר לומר אחורה עד הסיפור של המכירה, ובמילים שלו, כן, המילים שהוא עונה לה, כי על כן צדקה ממני, צדקה ממני זה משהו רחב, צדקה ממני, כי על כן לא נתתיה לשאלה בני, אני טעיתי. והוא הולך אחורה הסיפור, הוא לא אומר צדקה ממני, זה אני והייתי בתוך הסיפור, הוא לא מדבר על הסיפור האחרון, הוא מדבר על התמונה הגדולה יותר, והתמונה הגדולה יותר בסופו של דבר, חלק ממנה זה הסיפור של מכירת יוסף. ואם אנחנו נמצאים כאן, אז אנחנו לא נוכל לא לשים לב לעובדה מאוד מעניינת בפשוטו של מקרא. עובדה מעניינת בפשוטו של מקרא היא שקודם לכן, רגע אחד, כן, קודם לכן אנחנו רואים שיהודה, רגע, סליחה שנייה אחת, כן, יהודה ירד מעת אחיו, והיה בסדר גודל של 20 ומשהו שנה מחוץ למשפחה. וירד יהודה מעת אחיו, והוא יולד אחד, ויש את הדור של הבנים, זאת אומרת, למעלה מ-20 שנה הוא לא נמצא בתוך המשפחה. והנה בפרק הבא, בפרק הבא אנחנו רואים את האחים במצרים, ויהודה מוביל את האחים. ואתה שואל את עצמך, יהודה, איך הגעת לשם? איך אתה מוביל את האחים? הרי אתה וירד יהודה מעת אחיו. והמקרא לא מספר לנו על החזרה. אבל יש נקודת ציון אחת אפשרית לחזרה, והנקודת ציון האפשרית לחזרה זה המילים האלה. הקרנה למי החותמת והפתילים, אומרת לו, ובעצם צדקה ממני כי על כן לא נתתיה לשאלה בני, ובעצם הסיפור נגמר כאן, אבל בפרק הבא כבר יהודה נמצא אצל אחיו, ואנחנו מבינים שהסיפור הזה החזיר את יהודה בחזרה הביתה. ואם הסיפור הזה החזיר את יהודה בחזרה הביתה, אז אנחנו בעצם מבינים שיש כאן בעצם משהו הרבה הרבה יותר רחב. זאת אומרת, המילים האלה שלה, או העמדה הזאת שלה, היא לא רק עשתה איזשהו מעשה כדי ללדת, כדי להציל, היא בעצם מצילה את יהודה, היא מרימה את יהודה. התשובה של יהודה, צדקה ממני, זה כתוצאה מהמפגש איתה והתהליך שהיא מובילה אותו בו, ובעצם חוזר יהודה אל אחיו וחוזר להיות בגדלותו כתוצאה מהסיפור הזה. אני מסתכל על השעון ורואה שאנחנו צריכים טיפה להזדרז, אבל בואו רק נראה את הריטואל שחוזר על עצמו, כמו שאמרנו, והפעם המוקד הוא איש ואישה. יהודה יורד מעת אחיו שבר בעולם של יהודה, והוא נתון בתהליך של הידרדרות, חלקו במכירת יוסף, וגם כל מה שקורה אחרי הירידה הזאת, והנה תמר יודעת את ניקיון כפיה. יחד עם ניקיון הכפיים שלה מצד אחד, ויצר של חיים, היא רוצה ללדת, כן, היא רוצה המשכיות. ולא מוכנה לוותר על ההמשכיות הזאת, היא קמה ויוצרת חיים, וכפי שראינו, חוצה קווים אדומים חזקים, ויחד עם זאת מחוללת את השינוי הגדול ביהודה ובסיפור כולו, ומהמקום הזה נולד פרץ, שימו לב, השם פרץ הוא כמובן חלק מהסיפור, לפרוץ זה להיות במקום שאתה חסום, שהדרך ללא מוצא, שלא הולך לשום מקום, והנה הפריצה היא בעצם מצליחה לחלץ. אנחנו מכאן עוברים לרות המואביה, לחיבור בין שני הסיפורים, ובחיבור בין שני הסיפורים, אני אגיד ככה כנקודות ציון, איפה אנחנו רואים את השבר הגדול בעולמו של האיש, הוא
חזק בתוך הפסוקים, אבל אני אראה אותו בקצרה. שימו לב לפתיחה. הפתיחה היא, וילך איש מבית לחם, אני קורא במגילת רות, תקראו, תפתחו, כדאי לראות בפנים, מגילת רות פרק א', פסוק א', ויהי בימי שפוט השופטים, ויהי רעב בארץ, וילך איש מבית לחם יהודה לגור בשדה מואב. שימו לב, וילך איש לגור בשדה מואב, הוא ואשתו ושני בנם. מי מוביל? הוא מוביל, בצורה ברורה. אז אם כן, יהודה לוקח את אחיו, ואני שואל את יהודה, יהודה, אתה לוקח את אחיך לאן? למואב? מה זה? לא תדרוש שלומם וטובתם כל ימיך לעולם. לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם, גם דור עשירי לא יבוא. מה, אתה לא יודע את הפסוקים האלה? למה אתה הולך לשם? קשה לא לראות פה איזשהו צעד שהוא כמו ייאוש, צעד לא פשוט בכלל. אני הולך קדימה, בצעד השני, בשלב השני, ושם האיש אלימלך, בהתחלה מדברים עליו כאיש, אחרי זה מתואר כאלימלך. שימו לב, אלימלך, האל הוא מלך. האל הוא מלך, ובלשון החכמים, אליי תבוא מלכות, כך היה אומר. זאת אומרת, לא רק האל הוא מלך, אלא אני אהיה מלך. אליי תבוא מלכות, אני שותף, אני חלק מהסיפור. אז אם כן, בתוך הסיפור הזה, אנחנו רואים שמדובר פה באדם שחולם על מלכות. על מלכות. אלי הוא מלך, הקדוש ברוך הוא יופיע במידת המלכות, וגם אני אהיה שותף, אומרים החכמים. ושם אשתו נעמי, הלשון הזאת, הנעימות הגדולה שיש בה, גם בפסוקים היא אומרת, אל תקרנה לי נעמי כי שדי המר לי, היא מפרשת את השם. השם הזה מתאר נעימות. והנה נולדים להם ילדים, ושני הבנים, שימו לב לשמות, מחלון וחיליון. מחלון עם חטא, מה רואים פה? מחלה. וחיליון, כליון. ואנחנו עוברים לדברי הימים, ושם הם נקראים יואש ושרף. אומר המדרש, ולמה נקראו יואש ושרף? שנתייאשו מן הגאולה ונתחייבו שריפה על המקום. אוי, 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 אוי. שימו לב איזה דרדור יש כאן. אז אם כן, יש פה אוטופיה. אלימלך, נעמי, ובדור הבא השמות מספרים את הסיפור. ואתה שואל, מה קרה? ואנחנו פותחים את המשפט הראשון שפותח את מגילת רות, ויהי בימי שפוט השופטים, ואנחנו לוקחים את הפסוק האחרון, שממנו, מכל הסיפור הזה, נולד דוד, ודוד הוא מלך ישראל, ואנחנו מבינים שיש פה מתח בין שני כתבים. זאת אומרת, ויהי בימי שפוט השופטים, יש איש עם השם אלימלך, שחולם אליי תבוא מלכות, אבל החלום שלו מתנפץ, ואז בברית של היבנים שלו, הוא קורא להם מחלון וחיליון, או יואש ושרף במקום אחר. זאת אומרת, יש פה איזשהו שבר בין החזון, בין הרצון להגיע לאיזשהו מקום גבוה, לבין המציאות והמקום שנמצאים בו בפועל. מה זה שפוט השופטים? או מה מאפיין את תקופת שפוט השופטים? אז שופט זה אדם שבאים אליו למשפט, הוא חורץ את הדין והולכים הביתה. הוא אומר את האמת. הוא לא לוקח אחריות להוביל מחר ולהנהיג ולראות את כל ההיבטים הנוספים. הוא מחויב לאיזשהו צדק, לאיזשהו משפט, לאיזושהי עמדה גבוהה. זה שופט. שופט זה לא מלך. מלך זה מישהו שלוקח אחריות, בונים מנגנון, פותר בעיות. זה משהו שקשור למרחב החיים במובן הרחב שלו. והנה אנחנו נמצאים, ויהי בימי שפוט השופטים, וילך איש שקוראים לו אלי מלך, בימי שפוט השופטים, אומר, די, אני לא יכול. די, אני לא יכול, בתקופה שיש בה חוסר מנהיגות וחוסר יוזמה וחוסר לקיחת אחריות, ובתוך המקום הזה הוא מחליט לרדת ויורד לשדה מואב. למה הוא יורד דווקא לשדה מואב? האם הוא מכיר את הסיפור של ספר בראשית, מכיר את הסיפור של בנות לוט, את המעשה שעשו שם, ואומר, וואו, אולי גם פה יהיה איזשהו דבר? קשה לענות על השאלה הזאת. אני חושב שיש קשר בין הסיפורים, אבל זה לא הזמן לראות אותו. יחד עם זאת, המשפחה יורדת, ויבואו שדה מואב ויהיו שם. רואים שמשפחת אלימלך נקלטת יותר טוב ממה שהוא ציפה. ומיד מת אלימלך. וישבו שם 10 שנים, וימותו גם שניהם. כל מקום שכתוב השתקעות, האיש מת. פעם אחת הוא מת, ופעם אחת בניו מתים. ובתוך המקום הזה, ותישאר האישה משני ילדיה ומאישה. לא כתוב, ותישאר נעמי, ותישאר האישה. תחת הכותרת הזאת,
אנחנו רואים סיפור, סיפור המגילה, הוא סיפור שבעצם מתחיל עם איש שמוביל, וילך איש ומוביל את כולם, אבל מהר מאוד האיש הזה נופל, לא מחזיק מעמד בתוך הסיפור הזה, ונשים לוקחות את האחריות ומובילות את הסיפור, ומי שמסתכל על הסיפור של המגילה יכול לראות שגם בשלבים הראשונים, ותישאר האישה משני ילדיה ומאישה, היא מובילה את ה... ותקום, שומעת כי פקד השם את עמו לתת להם לחם. רואים שהיא מובילה, היא הדמות הדומיננטית, היא הדמות החזקה, היא הדמות שמכילה את הילדים, את מה שקורה בהם. ההחלטות הן שאלה של נעמי, זה בצד הראשון. ובצד השני, כשמגיעים לארץ יהודה, חוזרים לארץ יהודה, אנחנו רואים איך היא בעצם, איך הנשים מובילות את הסיפור. בועז לא מעלה על דעתו, בועז לא עושה מעשה, בועז משאיר אותם בתור עניות, בועז אפילו לא בא לתמוך. כשבאים אליו על השדה, אז הוא נותן את חלקו, אבל הוא לא בעצם לוקח אחריות בסיפור הזה, ומי שמוביל אותו זה בסופו של דבר הנשים. אני רוצה ללכת לסיפור האחרון על הולדת דוד, וגם שם בעצם לראות עוד פעם, האיש נמצא בעמדת ייאוש מהזוגיות, ממה שקורה ביניהם, הוא נמצא בעמדת ייאוש, ובתוך המקום הזה הוא הולך אל התהום. אל התהום זה תקני עצמך הלילה ובגט שחרור ולהחליף את הגבירה בשפחה, אוי אוי אוי, הוא לא הולך. הדרך ללא מוצא. תחת הכותרת הזאת אנחנו רואים שפחה שמבטרת על מעמדה, רואים פה כוח של אישה, פה מצטרפת הטהרה שלה, המוסריות שלה, המכוונות שלה, ובעצם בסופו של דבר יש פה שפחה כנענית, שאגב אין לה שם, אז כאילו הכוח הזה של אישה הוא זה שבסופו של דבר מציל את אישי. אני רוצה ברשותכם ללכת עכשיו עוד צעד ולנסות להתבונן מה יש כאן בתוך הסיפור הזה. ישנה מנהיגות שהכלים שלה זה כלים של איש. אפשר לראות את הדבר הזה במנהיגים הראשונים שלנו. משה רבנו נשלח על ידי הקדוש ברוך הוא. לך ושלחך אל פרעה והוצאת מישראל ממצרים. גם יהושע נשלח על ידי הקדוש ברוך הוא. יפקד השם איש על העדה אשר יצא לפניהם אשר יבוא לפניהם. וגם יהושע וגם אלי וודאי מנהיג כהן ושמואל. החידוש אפשר לומר שמביא דוד לעולם. זה חידוש שבעצם אפשר לגאול את העולם לא רק בשכבה הגבוהה עם איזשהו מקום ככה שמזמינים את העולם למקום הגבוה, אלא גם הייתי אומר עם המציאות בכל מה שהיא מכילה, ביצר הטוב וביצר הרע ובכל החלקים כולם. אם אנחנו נשאל את דוד, מאיפה באת? מהם השורשים שלך? מהם מקורות ההשראה שלך? אז הוא יגיד את הסיפור של בנות לוט עם יצר החיים ויצר הקיום. הוא יספר על תמר, על כוח הצדק שהיא קמה ועושה מעשה, ואלה הם אבותיו, משם אני באתי. הוא יספר על יהודה בסיפור שלנו, שבסופו של דבר חולל את המהפכה שלו לא כתוצאה ממעמד הר סיני, אלא כתוצאה מהמפגש שלו עם אישה שלקחה ממנו את החותמת והפתילים, ובסוף נתנה לו מוסר, ובסוף נגעה בעומק ליבו. וואו, ומהמקום הזה הוא צמח. מה הצמיח אותו? לא מעמד הר סיני, לא משהו שנעשה במקום גבוה. אדרבה, דווקא המפגש עם החיים במקום שמטלטל אותך, במקום שהקרנה למי החותמת והפתילים, המילים האלה מהדהדות ולוקחות אותו למקום חדש ומחוללות בסופו של דבר מהפכה בנפשו. הייתי אומר שהמדרש מרחיק לכת עוד מכולם, וכשאתה שואל דוד המלך, שבעצם הוא המלך לא של אליטה, לא של איזה שכבה גבוהה, אלא של העם כולו, מחויב לכולם, ואני אשאל אותו, דוד המלך, שפחה כנענית, מה מקומה של שפחה כנענית בממלכה? מה יגיד דוד? שפחה כנענית? אני באתי לעולם בזכות שפחה כנענית, בזכות המחויבות הזאת שלה, בזכות הצדקות שלה, זה מה שהביא אותי לעולם. ויש פה איזשהו דבר שממחיש עד כמה הדבר הזה הוא משמעותי מבחינת נקודת מבטו של דוד.
דוד נותן מקום לכל הסובבים אותו. מי שקורא בפסוקים בכלל על פרקי דוד, רואה דבר מעניין. דוד הוא אדם שאוהבים אותו יותר מכל אדם אחר. שאול אוהב את דוד, יונתן אוהב את דוד, מוכר. כל ישראל ויהודה אוהב את דוד, בפרק י"ח. עבדיו של שאול, יש תחרות בינך לבינם, הם אוהבים אותך, הרי אתה מצרני להם. לא, לא, עבדיו של שאול. מיכל בת שאול, אגב, פעם יחידאית שאישה אוהבת איש במקרא, זה מיכל בת שאול. אז אם כן, מיכל בת שאול גם אוהבת את דוד, והעובדה הזאת היא בעצם, כן, היא משמעותית במובן הזה ש... הנה, המציאות, אוהבים את דוד, לא מעריצים, להעריץ זה מישהו שם, לאהוב זה לאהוב מישהו שנותן לך מקום, זה מישהו שמצמיח אותך, זה מישהו שמייצר איזושהי דינמיקה של חיים, של צמיחה לידו. במובן הזה אנחנו בעצם רואים את דוד כמי שהנוכחות שלו, הנוכחות שלו היא בעצם יוצרת צמיחה, אפשר לומר בספר תהילים, הביטוי החוזר על עצמו, לנצח מזמור לדוד, למנצח. דוד הוא כמו מנצח על תזמורת. מנצח על תזמורת איננו נגן טוב מכל, יותר מכל הנגנים. מנצח על תזמורת זה מישהו שמביא לידי ביטוי את כל הכלים. מישהו שנותן לכל כלי את המקום שלו, נותן לכל כלי להשמיע את קולו, ובעצם זה דוד המנצח. מלכות לית לה מגרמה כלל, לא במובן שאין לה איזה חידלון, אלא אין לה מעצמה, היא לא שמה את עצמה, היא לא משמיעה את עצמה, אלא היא מאפשרת למשהו גדול, הייתי אומר, כמידתה של אישה. אפשר לראות ציר מאוד מעניין, מקראי, שבו משה פורש מן האישה. יהושע לא יודעים מאשתו. בתקופת דוד, שאול אישה פילגש. בתקופת דוד, הרבה נשים מתחילות, הרבה נשים בעצם קשור לעובדה שהעולם של אישה, שקשור לרגש, לתנועת החיים, להוויה הפנימית, לאיזה תפיסה אימננטית של החיים, הממד של אישה הופך להיות נושא מאוד מאוד רחב, ואצל שלמה הדברים הופכים להיות עוד הרבה הרבה יותר. אנחנו מתפללים שלוש פעמים ביום את צמח דוד, עבדך מהרת הצמיח, וקרנות הרום בישועתך, ואולי היום הלכנו צעד נוסף בהבנה את צמח דוד עבדך, למה אנחנו מחכים ולמה אנחנו מייחלים. ברכת השם אליכם.